תדמיין שחבר מזמין אותך למסיבה אצלו. אתה מגיע, ויש הרבה אנשים, קישוטים, חטיפים, שתייה, ויש מספיק לכולם. כשמתארחים אצל מישהו כל כך נדיב, לא צריך לדאוג לכלום. נשאר לך פשוט ליהנות, ולהתמקד בחברה מסביב. זה מה שמארח טוב רוצה בשביל האורחים שלו. זו התמונה שמצטיירת לנו בתנ"ך. הבריאה היא ביטוי לאהבתו הנדיבה של אלוהים. הוא המארח, ובני אדם הם האורחים, בעולם מלא בשפע והזדמנויות. ואנחנו נקראים להמשיך את המסיבה, להפיץ את הטוב שלו. זו תמונה מאוד יפה, אבל לצערי זו לא הדרך בה אנשים חווים את העולם. אנחנו רואים עולם מלא במחסור וקושי, לא בשפע. וישוע גדל בעולם כזה. תחת שלטון צבאי, בו אנשים איבדו את אדמתם או את המשפחה שלהם לחובות ועוני. ובכל זאת, הוא היה אומר דברים כמו, תראו את הציפורים, הן לא אוגרות לעצמם מזון, ובכל זאת אלוהים מחלקל אותן. או את פרחי השדה, הם כל כך יפים וצבעוניים ולא דואגים לקיומן. וכולכם גם צריכים לחיות ככה. אבל ישוע כמובן ידע שלא תמיד דברים מסתדרים כמו שצריך. ולפעמים באמת אין מספיק. ישוע בהחלט חווה עוני על בשרו. אך הוא ראה את העולם מנקודת המבט של התנ"ך. שם ניתן כי המחסור שלנו לא נובע מחוסר משאבים, אלא שהבעיה היא צורת החשיבה שלנו, לפיה אי אפשר לפתוח באלוהים. אולי אלוהים מונע ממני משהו? אולי אין מספיק, או שהגיע הזמן לקחת את העניינים לידיים שלי? וברגע שתפיסת העולם הזאת משתלטת עלינו, אפשר להצדיק את הדחף לדאוג רק לעצמנו ולדברים שלנו על פני האחרים. זה מוביל לקנאה, כעס, אלימות, ועולם שנראה כאילו אין בו מספיק. המסיבה נגמרה, היא הפכה לשדה קרב. אבל אלוהים רוצה שבני האדם יחוו את הנדיבות שלו, אז הוא בחר את המשפחה של אברהם, והוא הבטיח לתת להם את השפע שהוא מאחל לכל שאר בני האדם. אלוהים יספק להם את כל מה שהם צריכים. כל מה שעליהם לעשות הוא לפתוח בנדיבות שלו. דרכם העולם יראה עד כמה באמת נדיב המארח. אבל זה לא מה שקורה. צאצאי אברהם, בני ישראל, נכנסים לארץ של שפע, ושם הם מיד שוכחים את המארח שנתן להם אותה. אז הם מתנהגים כאילו היא רק שלהם ושאין להם מספיק. אז זה מוביל את ישראל למלחמות, ובסוף להשמדה עצמית. אם אני הייתי המארח של המסיבה, נראה לי שהייתי מוותר. אבל אלוהים לא מוותר, ומה שהוא עושה זה דבר מפתיע. הוא נותן עוד מתנה. עוד מתנה? כן, אבל המתנה הזו שונה. אלוהים נותן את עצמו. נכון, בישוע, המארח מצטרף למסיבה שנהרסה. ושימו לב, ישוע חי בגישה שאומרת שיש מספיק ושאפשר לסמוך על המארח הנדיב שלנו. המיינדסט שלו לגבי שפע מאפשר לנו לחיות בהקרבה ובנדיבות אפילו כלפי האויבים. וישוע קורא להולכים אחריו לסמוך על השפע של אלוהים כמו שהוא עשה. וזו הסיבה שבגללה הוא אמר דברים כמו מכרו את רכושכם ותנו לעניים, או אל תדאגו לחייכם. הוא מזמין אותנו לחיות בסיפור אחר, כזה שמבוסס על ביטחון, באהבה ובטוב של אלוהים. אבל לחיות בנדיבות לא מבטיח לך שהכל ילך חלק, כי תראה את ישוע, החברים שלו בגדו בו והוא סבל. וזה לא הפתיע אותו, הוא ידע שאנשים ינצלו את הנדיבות שלו, ולמעשה זאת הייתה התוכנית שלו. באמת? כן, תחשוב על זה. ישוע יודע שכולנו מאמינים נואשות בשקר הזה שאין מספיק. כן, צריך לנצח את השקר הזה. וזה מה שישוע עשה כשהוא נתן לנו את החיים שלו במתנה. המוות של ישוע היה הביטוי האולטימטיבי לנדיבות ואהבה של אלוהים. האהבה של אלוהים יכולה להפוך מוות לחיים וחוסר לשפע. או כמו ששאול השליח אמר, יודעים אתם את מעשה החסד של אדוננו ישוע המשיח, שביותו עשיר נעשה אני למענכם, כדי שתעשירו אתם על ידי עניותו. ישוע קרא לתלמידיו לחיות כאילו המסיבה האמיתית כבר התחילה. כן, הוא קרא לה מלכות אלוהים. וההזמנה שלנו למסיבה הזו היא עוד מתנה. הנוכחות האישית של רוח אלוהים מלמדת אותנו איך לפתוח בנדיבות של המארח בדיוק כפי שישוע עשה. לגמרי. וברגע שאתה מאמין שיש מספיק, אתה מתחיל לראות הזדמנויות לנדיבות בכל מקום. עם הזמן, הכסף ותשומת הלב שלך.
כן, אחד מהדרכים החשובות ביותר בהן אנחנו יכולים לחוות את השפע בבריאה החדשה של אלוהים היא לחלוק עם אחרים, בזכות הביטחון שלנו שאלוהים הוא המארח הנדיב.